שלום לכולם, כאן המהנדס אורן פורט מפורט מהנדסים. רוב הדירות החדשות, דירות מקבלן שאנחנו מבצעים בדק בית, אין בהם חשמל ומים זורמים בזמן הבדיקה. וישנה שאלה מצוינת שהיום שאלו אותי והיא חוזרת על עצמה כל הזמן, וחשבתי שנכון יהיה לשתף אתכם בשאלה הזאת. שאל אותי לקוח, רגע, אם אין לי עדיין חשמל ומים זורמים, איך אתם למעשה יכולים לבדוק את החלונות החשמליים, את התריסים החשמליים? איך אתם יכולים לבדוק האם יש רטיבות בדירה? וזאת שאלה מצוינת. אז קודם כל, הוא צודק, אי אפשר לבדוק את החלונות החשמליים, את התריסים החשמליים, אם אין חשמל. זה משהו שהוא יצטרך לראות, אם הם עובדים כמו שצריך וכולי. אבל למעשה חשמל אסור לבדק בית לבדוק. למעשה אך ורק חשמלאי מוסמך יכול לבדוק. אבל מעבר לזה, שאלה שעוד יותר חזרת על עצמה, איך אפשר לדעת אם יש רטיבויות, אם עדיין אין מים זורמים בדירה? אז אני אתחיל ואני אגיד שיש יתרונות וחסרונות לכל מועד של בדיקה. אחד מהיתרונות בלבצע את הבדיקה מוקדם יחסית, זה שאנחנו מקווים שהקבלן יתקן את הליקויים עוד בזמן, עוד לפני שאתם נכנסים, זה לא תמיד עובד בצורה כזאת, זה אחד, וגם יהיו פחות ויכוחים, זה לא אני עשיתי את השרידות, את הפגמים בריצוף, את השבר הזה, זה אתם וכולי, אנחנו רוצים להיות כנים ולהגיד בזמן את הליקויים. אז איך באמת אפשר לבדוק רטיבויות עוד לפני שיש מים זורמים בצנרת? למעשה רטיבויות נוצרות כתוצאה משתי סיבות עיקריות. הסיבה העיקרית זה כתוצאה מהצפה שהייתה בבנייה, אם זה לפני הריצוף או אחרי הריצוף. הצפה, לפעמים משאירים איזשהו ברז הפועלים בטעות, לפעמים יש איזשהו הצפה ונספגת בחול, לפעמים שוב, לפני שמרצפים ולפעמים אחרי. ואיך מזהים את זה הרבה פעמים? לא תמיד רואים את זה בעיניים, לפעמים רק עם מכשיר, על ידי זה שמעל הפאנלים אפשר לראות עלייה קפילרית, כלומר איזשהם התקלפויות מעל הפאנלים, שוב, לפעמים לא רואים את זה, לפעמים רק מכשיר טרמי או מד לחוט יכול לזהות את זה. אנחנו מכירים את נקודות התורפה ואנחנו בודקים את זה כמובן. אז זאת הסיבה מספר אחת, רטיבות שנוצרה כתוצאה מהצפה. הסיבה השנייה היא רטיבות שנוצרת כתוצאה מבעיה של איתום, כלומר מגשמים, שלפעמים זה נכנס דרך חלון, לפעמים בדרך אחרת. זאת שתי הסיבות העיקריות. שימו לב שלא הזכרתי בכלל את נושא של הצנרת. כלומר, האם יכול להיות מצב שיש חור בצנרת? כמובן, אבל מכיוון שזה כל כך נדיר שיש בעיה בצנרת בדירות חדשות, לכן זה לא כל כך מטריד אותי. לכן אפשר לבצע בדיקה בדירה שעדיין אין מים זורמים. לנושא של חשמל אנחנו כמובן מתאמים את הבדיקה באור יום, כך שזה לא כל כך משנה. נכון, תריסים חשמליים אי אפשר לבדוק במצב כזה, פשוט צריך אחרי שיש חשמל, צריך לבדוק שהם לא שרוטים, שהם עובדים כמו שצריך, שלא מרעישים יותר מדי וכולי. מקווה שהטיפ הזה עזר לכם, כאן המהנדס אורן פורט, שיהיו לכולנו בשורות טובות. כל טוב.